שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-25 בפברואר 2017 ל-4 במרץ. יש לנו כל כך הרבה על מה לדבר השבוע, אני לא יודע מאיפה להתחיל. בואו נתחיל מזה שכוכב התקשורת שלנו, כוכב הניווט שלנו, כוכב המחשבות שלנו, מרקורי, עובר היום לדגים. כולנו הופכים להיות קצת יותר מבולבלים, המחשבות שלנו טיפה יותר מורפלות. אנחנו יכולים להתבלבל, לא לשים לב לפרטים, לעשות טעויות. כל מה שקשור בלוח זמנים, כל מה שקשור לדייק בזמנים, צריך לשים אליו עוד יותר לב. כל מה שקשור בפרטים קטנים, לשים אליו עוד יותר לב, כי כולנו קצת יותר אסטרונאוטים. למה הוא כן טוב הזמן הזה? הזמן הזה נהדר לשיחה עם המוזות. הוא נהדר לפרויקטים אמנותיים, הוא נהדר לפרויקטים יצירתיים, והוא נהדר לפרויקטים רוחניים. אל תהיו יותר מדי פסימיים ותזכרו שכולנו קצת יותר מבולבלים בזמן הזה. תנו לעצמכם גם את הכלים כדי לא להתבלבל, וגם את הגרייס לסלוח לעצמכם אחרי שהתבלבלתם. מחר יש לנו ליקוי חמת טבעתי. מה זה אומר הטבעתי הזה? זה אומר שהירח יהיה במרכז השמש ויהיה מסביב לשמש רק בעצם טבעת של שמש, של אור, של אש. הליקוי הזה לא יראה מישראל, אבל הוא יהיה בדיוק בשעה 5 אחרי הצהריים שעון ישראל. הוא מתרחש ב-8 מעלות דגים על הכוכב המלכותי פורמולת, שבעצם הוא הכוכב הנוצץ ביותר בקונסטלציה דגים, ואחד הבוהקים גם בשמיים. זה ליקוי מאוד דרמטי ומאוד עוצמתי. זמן של ליקויים, כמו שאני חוזר ואומר, הוא זמן של שינוי, הוא זמן של התפתחות, הוא זמן שבו שערי השמיים נפתחים ואין לנו שליטה על מה שעובר דרך זה. דגים קשור הרבה לצורך שלי להיכנע, להתפשר לתכתיבים שהיקום מייצר עבורי, בין אם אני רוצה או לא רוצה. הוא גם קשור למקום הפצוע, הפסיבי, הוא קשור המון לסליחה, הוא קשור למחילה והוא קשור להשלמה, וכמובן שגם הצדים היצירתיים והרוחניים קשורים לדגים. אז מבחינת השיחה עם המוזות, זה יכול להיות באמת זמן נהדר, אבל גם אנחנו צריכים להיזהר לא להקריב את עצמנו על במה של משהו שהוא חשוב מאיתנו, לא לפסול את עצמנו לחלוטין, לא למחוק את עצמנו, ולא להיכנס למצבים קורבניים. תעזרו כמה שאתם יכולים לשינוי הזה להתרחש. אם יש דברים שאתם הזנחתם בחיים, אם יש דברים שאתם לא שמתם לב אליהם ואתם יודעים שאתם צריכים, זה הזמן להתייחס אליהם. תאפשרו לשינוי הזה להיות ניסי, להיות חיובי בחיים שלכם. כדי לבדוק איפה ואיך הליקוי הזה משפיע עליכם, אני מציע שתבדקו איפה יושב 8 מעלות דגים במפה שלכם, וכמובן המולות 8 מעלות בתולה, ושני המרובעים 8 מעלות תאומים ו8 מעלות קשת. ב-27 לחודש יש לנו ימים לחוצים, יש לנו ימים שבהם יש גם הירח נמצא במרובע, הוא נמצא בצמידות לחירון, ויש צמידות בין אריס, אורנוס ומרס. אם אני לא טועה, גם כל זה קורה במרובע לפלוטו. זה זמן של אנרגיות מאוד קשות. זה זמן של אנרגיות מאוד לא סבלניות. זה זמן שאנחנו בו יכולים להיות בזיזים יתר על המידה, יכולים להתלהט מהר מאוד. זה זמן של מרדנות. זה זמן של ריאקציות. ואנחנו יכולים לראות ריאקציות בדמות מחאות ובדמות סוג של מרד אינדיבידואלי, שבו נקווה שכל ההתנהגויות האלה שאנחנו נחווה גם מתוכנו וגם מסביבנו יהיו מאוזנות. באמת זה זמן שבו צריך להתפלל שהכל יהיה בסדר, שהכל יהיה נעים, כי גם הטבע, גם היסודות עצמם יכולים לעשות ריאקציות, יכולים למרוד בנו על עוולות שאנחנו עוללנו להם. ב-28 לחודש, בראשון למרץ, המולות בין אורנוס ויופיטר היא מושלמת. זה, תזכרו, המחזור הזה של אורנוס יופיטר התחיל בשלהי 2010-2011 עם כל המחאות החברתיות, עם האביב הערבי, עם Occupy Wall Street, עם המחאה גם פה בארץ. זה הזמן שאנחנו בזמן השוויון, בזמן החצי. עכשיו אנשים נופלים להם הסימונים, מה צריך לעשות, מה הצעד הבא, ואנחנו נוכל לראות את קוממות מחודשת בזמן הזה, גם אישית, אינדיבידואלית בתוך החיים שלנו, אבל גם קולקטיבית. וברביעי למרץ, ונוס, שנמצאת במזל תלה,
נכנסת לנסיגה. היא תשהה בנסיגה עד ה-15 באפריל, אז היא תצמד חזרה לחירון במעלה 26 של דגים. והזמן הזה שוונוס שוהה ברטרו, יש כמה תאריכים חשובים. קודם כל, ה-24, ה-25 וה-26 במרץ, ונוס תהיה בצמידות אל השמש, במצב שנקרא קזימי. האנשים בזמן העתיק האמינו שכאשר כוכב נמצא בלב ליבו של השמש, הוא מקבל בעצם את הכוחות של השמש. והוא מועצם הרבה יותר, ולכן כל הנושאים של אהבה, מערכות יחסים, סיפוק, הכנסה, שקשורים לוונוס, עכשיו בזמן הרטרו עוברים שינוי. אנחנו חושבים על כל הנושאים האלה בצורה שונה. מה זה בטלה? בטלה, איך שאני פועל, איך שאני חושב, הדרך האינדיבידואלית שלי, הרצון שלי להיפרד מהישן, הרצון שלי לחצוב לעצמי דרך חדשה, הרצון שלי לצאת חוצץ, באיזה נושאים? בנושאים של אהבה, מערכות יחסים, הכנסה וסיפוק. אז אנחנו בעצם חושבים על כל המקום הזה מחדש. איך אנחנו מספקים כסף באופן חדש? איך אנחנו נכנסים למערכות יחסים שהן יותר מספקות? איך אנחנו מתנהגים בתוך המקום האוהב בצורה אחרת? למה אנחנו צריכים להיכנע? כי הרטרו ימשיך לדגים. מה אנחנו צריכים להבין על האמת הגדולה שלא תלויה בנו, שאין לנו שום יכולת לשלוט בה? ואם אנחנו לא נזהר, המצב הזה של הרטרו שנגמר בצמידות הזאת לחירון במרובה לשבתאי, שזה מצבים קרמטיים, יכולים להביא לזה שאנחנו נחווה אכזבות במערכות יחסים, באהבה, עם כספים ועם כל מיני גורמים שקשורים לסיפוק שלנו בחיים. ולכן כדאי מאוד שאנחנו נתנהג עכשיו טוב מבעבר בכל הנושאים האלה, כדי שלא נגיע למצבים של חוסר סיפוק או אכזבה בנושאים האלה בחודש הבא. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם. אני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבים, וכמובן לייעוצים אישיים, שיעורים והרצאות, אתם מוזמנים לפנות אליי, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, להתראות.